מחפשים את הדרך הנוחה ביותר ליצירת אלבום שכולו שלכם? סיבוק איתכם, גם כשאתם מעצבים לבד. אלבומי התבניות של סיבוק. מעצבים לבד, איתנו. מה סיבוק מציעים לכם? אלבומי תבניות רכים או בעלי תוכן חלקי, אותם תוכלו לעצב ולמלא. כלי עיצוב דינמיים, ניתן לשנות ולהתאים את מראה האלבום לטעמכם. העבודה בסיבוק אונליין פשוטה ומהירה. אפשרות לבחור בין גדלים שונים ופתיחה עברית או לועזית. ניתן לשלוח תצוגה מקדימה של האלבום לחבריכם טרם ההדפסה. מוכנים להתחיל בעבודה? דרך עמוד הבית של סיבוק, לחצו על אלבום תמונות מעוצב. לחצו על תבניות ריקות לעיצוב עצמי. כאן תוכלו להחליט האם ברצונכם לעצב בסיבוק אונליין או בתוכנה. במידה ותעדיפו לעצב בתוכנה, מחכים לכם הסברים ברורים ומדובבים לכל אחד משלבי היצירה שלכם. במידה ותרצו לעצב אונליין, ישנן 4 בחירות לאלבומים. במצגת זו נעבור על כולן. נתחיל באלבום הריק. ממש כשמו, אלבום זה מכיל דפים ריקים וחלקים ואפשרויות אינסופיות למגוון עיצובים מרגשים. לחצו עליו. בוחרים האם אתם מעדיפים אלבום עם פתיחה מימין לשמאל או משמאל לימין. בוחרים את הגודל שלו, מכניסים שם לפרויקט ולוחצים על התחיל עיצוב. נרשמים כמשתמש חדש או מתחברים כמשתמש קיים. לוחצים על טעינת תמונות נוספות ומעלים את התמונות בהן תרצו להשתמש בפרויקט. גררו את אחת התמונות לאזור העריכה. כעת תוכלו להוסיף רקע מתוך שלל רקעים של סיבוק אונליין. או שתוכלו פשוט לבחור בצבע אחד בתור רקע. תוכלו גם להעלות רקע משלכם באופן הזה. ולערוך את השקיפות שלו. רוצים להוסיף איורים? לחצו על קטגוריית קליפ ארט ובחרו מתוך מגוון רחב של איורים. אם ברצונכם להוסיף איור משלכם, פשוט תעלו אותו מתוך המחשב שלכם. תוכלו להוסיף מסכות לתמונה מתוך לשונית מסכות, וכך לעצב את מסגרת התמונה. או שתוכלו לבטל את המסכה, ולהוסיף מסגרת צבעונית לתמונה. תוכלו גם לשנות את צורתה. אל האלבום תוכלו להוסיף תבניות צבע. גם להן ניתן לשנות צורה, ותוכלו להוסיף להן משחקי שקיפות. תוכלו גם להוסיף טקסט, לערוך אותו כראות עיניכם במגוון גדלים, צבעים ופונטים לטעמכם. במידה וכבר הצבתם עמודים שלמים בעזרת תוכנה אחרת, תוכלו להעלות אותם בטעינת תמונות נוספות. לאחר מכן, גררו את התמונה לעמוד, הגדילו אותה ומקמו אותה. ודאו כי הטקסט אינו חורג לאזור השוליים, ושאין שוליים לבנים. גם על הדף המעוצב מראש ניתן להוסיף דברים בסיבוק אונליין, כמו למשל קוד QR שיוביל לאתר או סרטון. תוכלו גם להוסיף קליפ ארטים נוספים. במידה ותרצו ללמוד עוד על כיצד עורכים בסיבוק אונליין, לחצו על אייקון למצגות הסבר. לחצו על תצוגה מקדימה בכדי לוודא שהאלבום לטעמכם. לחצו על שיתוף חברים ושיתוף לצפייה או לרכישה, בכדי לוודא שהאלבום לטעמם של חבריכם. תוכלו לבחור בשיתוף בפייסבוק, בטוויטר, באימייל, או פשוט בקישור, אותו תוכלו לשלוח בכל מקום. שמרו את האלבום ולחצו על הזמן. באלבום הריק הראינו לכם כיצד תוכלו להעלות דף שלם שכבר הוצב בתוכנה אחרת, כמו פוטושופ למשל. אבל מה אם כבר הצבתם את האלבום כולו בפוטושופ, וכל מה שאתם מעוניינים לעשות הוא למקם את העמודים ולהזמין? בדיוק לשם כך, הכנו לכם את אלבום תבנית בעמוד. בחרו שוב האם אתם מעוניינים באלבום משמאל או מימין, בחרו את גודל האלבום. לאחר מכן הכניסו שם לפרויקט ולחצו על התחיל עיצוב. יירשמו כמשתמש חדש או ייכנסו כמשתמש קיים. לחצו על טעינת תמונות נוספות בכדי להעלות את כל עיצובי העמודים שלכם. לאחר מכן, לחצו על שיבוץ תמונות אוטומטי. העמודים ייטענו לתוך האלבום לפי הסדר שלהם. ודאו כי הטקסט אינו נוגע בשולי העמוד. גם לעיצובי העמוד הקיימים תוכלו להוסיף קליפ ארטים ועוד אלמנטים אחרים לטעמכם.
עצבו את הכריכה של האלבום. ודאו שהכל תקין, שאין שוליים לבנים או טקסט שנוגע בשוליים, ואז שמרו ולחצו על הזמן. את תבנית האלבום, תבנית לעמוד כפול, הוספנו בעיקר בכדי שהנוחות והמהירות של העבודה שלכם תהיה אידיאלית. ההבדל היחידי בינה לבין האלבום הקודם, הוא שבמידה ושמרתם את העמודים שלכם ככפולים מלכתחילה, לא תצטרכו למרכז אותם. ממש כמו בפעמים הקודמות, התאימו את הגדרות האלבום. יירשמו או יתחברו, ולחצו על טעינת תמונות נוספות בכדי להעלות את העמודים הכפולים. לחצו על תבניות עיצוב והמשך שיבוץ תמונות אוטומטי. שימו לב, באלבום ישנם גם את העמוד הראשון והאחרון, שניהם עמודים בודדים. תוכלו להשתמש בכף היד במרכז התמונה בכדי להסיט את התמונה כך שתתמקד בעמוד בודד. תוכלו גם לנצל את העמוד הזה והעמוד האחרון לכתיבת טקסט אישי, הקדשה, או שפשוט תעצבו אותו בעזרת כלי היצירה המעניינים של סיבוק אונליין. לבסוף, עצבו את הכריכה, לחצו על שמו ואז על הזמן. אלבום התבניות מיועד לאלו שיש להם הרבה תמונות ומעוניינים מצד אחד בתבנית קיימת ומאורגנת למיקום התמונות, אבל מצד שני רוצים להעניק לאלבום את האופי והמראה הייחודיים שלו בכוחות עצמם. הגדירו את מאפייני האלבום ולחצו על התחל עיצוב. הירשמו או יתחברו ועלו את התמונות שלכם. אתם כבר יודעים איך. לאחר מכן, לחצו על שיבוץ תמונות אוטומטי. במידה ולאחת התמונות ישנו סימן קריאה אדום, היא אינה איכותית מספיק ותתפקסל במהלך ההדפסה. מחקו אותה או החליפו אותה באחת אחרת. כעת, עצבו את האלבום שלכם. הוסיפו טקסט, רקע, תיבות צבע. הסירו תמונות, הוסיפו קליפ פרטים. הפכו את התבנית הקיימת לאלבום מיוחד שכולו שלכם. במידה ותרצו לשנות את אחד העמודים לעיצוב של עמוד אחר, לחצו על לשונית תבניות עמוד ואז על תבניות עיצוב. שם תוכלו למצוא את תבניות העיצוב של האלבום כולו, ולהחליף לתבנית בה אתם מעוניינים. שמרו את האלבום ובדקו שהוא לטעמכם, או שילחו אותו לחברים בכדי לראות האם הוא לטעמם. לאחר מכן תוכלו לשמור ולהזמין את האלבום. מקבלים את המוצר עם שליח עד הבית. סיבוק מאחלים לכם עבודה נעימה ויצירתית. למצגת עיצוב בסיסית, לחצו כאן. למצגת עיצוב מתקדמת, לחצו כאן. למצגת כיצד מזמינים, לחצו כאן.